דוגו? בוקר טוב, אבי. תגיד, עזוב את ההקלטות של ישראל קאט שזה קשקוש. הפכת פה מדינה עם הידיעה שפרסמת על ליברמן. אני מזמין אותו היום בערב, מחר בבוקר, אתמול בצהריים, וכל רגע נתון לבוא לפוליגרף. אני אחבר אותו למכונה, אני רק אבקש מתושבי תל אביב שיש להם גנרטורים, להתחבר לגנרטורים כהפסקת החשמל שתהיה בעקבות השריפה של המכונת אמת שהוא יחובר אליה. אני מזמין אותו, אני אתמול הצעתי לו בשידור חי, שאני אשאל אותו שלוש שאלות והוא ישאל אותי שלוש שאלות, אני מרחיב את זה. הוא ישאל אותי מה שהוא רוצה ואני אשאל אותו רק חמש שאלות. רק חמש שאלות, והוא ישאל אותי כמה שאלות שהוא רוצה. אוקיי, מה הן השאלות שתשאל אותו? לא, יש לי כל כך הרבה לשאול, אני רק רוצה שיבוא. בוא נגיד ככה, מבחינת האמינות, מי שדובר אמת לאורך שנים, ומי שלא דובר אמת, אני חושב ש... בוא נגיד, הקף נוטה לצידי כל כך הרבה שבכלל לא ראיתי. ראיתי אתמול את ה... באמת, את האיש המאבטח הזה, שאין לו שום תואר, רביעת גליקמן, אני יודע, מדבר על כך שאני נתתי ידיעה על כך שהילד שקד הולכת לסוכנות היהודית, והנה, זה רמת האמינות שלי. אז אני רוצה להגיד לכם, אני מוכן עכשיו, כאן ועכשיו, שתעלה את יעקב חגואל, כן? מהסוכנות היהודית, שתעלה אחד, נותן רק את שמו. ואני אתן לכם תאריך של ישיבה, ובואו נעלה בתאריך הישיבה הזו, האם הילד שקד הוצעה להיות יושב ראש הסוכנות? האם לא עבדו אז בעניין הזה בלהקים אותה? בואו, אני מבחינת אמינות ידיעות שלי יודע לדבר עליהם, ואני לא עיתונאי. אבל נחזור לאביגדור ליברמן. זה גם לאיש המצחיק הזה, גליקמן, השופר המקושקש הזה, שגם מקשקש את המערכת. אביגדור ליברמן, תשים לב, ענה לי, קילל, חירף. וואו, וגידל, וואו, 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 מה זה? וגידל, וואו, וואו, רגע, וואו, איזה שפה, איזה שפה, שר עוצר. כדרכו בקודש, אבל שים לב, הוא דיבר לגופו של אדם ולא למהות. הוא לא כפר באמירה שלי. הוא לא כפר בידיעה שלי. הוא לא כפר במה שאני אומר. קילל אותי, קילל את אבי, אתה יודע... בוא נגיד ככה, אביגדור ליברמן, איך אומרים, תקל לי בעיניים, אתה מדבר עם ברדוגו, אתה לא מדבר עם מישהו אחר. אתה מקלל, כן או לא, היה או לא היה. נקודה כזו, נקודה אחרת. בוא לפוליגרף, כאן ועכשיו, ערוץ 14 יתחייב לשלם את הבדיקה בכל מכון שאתה תבחר. אז אנחנו מוכנים, איך אומרים? אני מוכן. ברדוגו, איך הוא עשה את זה? כאילו, עכשיו בוא נתקדם, עכשיו מה אתה רוצה להראות את הרעי? לא, אבל לא, אני אגיד לך את האמת, אני הבוקר הזה... אני אגיד לך למה אני מאמין, כי הוא היה כבר בכל קצות הקשת הפוליטית, אז אין לי רבע בעיה לחשוב שזה... מה? לא, הוא היה בימין ובשמאל, ובשמאל הקיצוני ובימין הקיצוני, ואין לו שום בעיה להיות נגד נתניהו ועכשיו להיות... בוא נגיד, מפרשת הקלטת הלועצת, שאביגדור ליברמן היה בין מה שנקרא... במערכת שם, ואני לא ארחיב, אני מכיר את אביגדור ליברמן. 100 ימים שהיה עונה בטלפון הקטן, דה, דה ודה. ומי שמכיר את הימים האלה יודע בדיוק על מה אני מתכוון. אז אביגדור ליברמן, בוא, איך אומרים ככה? בוא לפוליגרף. למה לדבר יותר מדי? למה לקשקש? אתה ואני בפוליגרף מול עם ואתה יודע, מול מצלמות, הכל בפתוח, תראה כמה תזיע שם. ושוב פעם, הוא דיבר רק לגופו של אדם ולא דיבר לגופו של עניין ולא למהותו של העניין. אבל אני אגיד לך את האמת, אני קם הבוקר הזה ומסתכל אתמול ואני קצת, איך אומרים, קצת צובט לי בלב, תראה, ממשלה תקום ותקום ממשלת ימין, אבל ההתרפסות הזו של אנשי הימין, ושוב פעם... אתה מדבר על המאמר הבוקר, אחי אנשי השמאל של איתמר בן גביר. ההתלקקות, המסגרת הזו של לבוא ולרוץ, ושל... של בצלאל... אתה מתאר לך את עופר כסיף כותב מאמר כזה, כאילו אחי אנשי הימין. וכותב את זה במקור ראשון, ומתייחס לזה, לא רק זה, ואני רואה את בצלאל סמוטריץ' שרץ לאולפנים של ערוץ 12 ומתחנף אליהם.
הלו, עד לפני יומיים הם ירקו עליכם. עכשיו תראה, כל הזמן אני מסתכל על זה ואני אומר, אתה יודע, אנחנו יודעים מה זה, מה היה המעמד ומה הייתה היכולת שלנו, ואני רואה איך הם מוכרים את הידיעות חוצה וקדימה ומאיימים, לכו לבחירות נוספות, אז קבלו 30 מנדטים, לא יהיה לכם שלטון. כל האיומים האלה, כל מסגרות האיומים האלה, לא מדברים עליהם בכלל. יש לכם כבוד, תבואו תדברו, אתם הולכים להתחנף, אתה מסתכל ואתה רואה את המסע הזה, לקבל איזה ליטוף מדפנה ליאל, או לקבל איזה ליטוף מרביב דרוקר, או איזה ליטוף שם מאריה גולן. תקשיב, אתה מסתכל ואתה אומר, תשמע, יש רגעים מסוימים, אני, בוא נגיד, מורידים לי את החולצה, יש לי כל כך הרבה צלקות מימים פוליטיים ומאירועים פוליטיים, ואני מכיר כל גוון, אתה יודע, בניגוד לפרשנים הפוליטיים האחרים, אני הייתי במקום הזה, במפעל הנקניקים הזה של הפוליטיקה. זאת אומרת, כל הפרשנים מסקרים פוליטיקה. אני, כשאני מסתכל על אלה שקיימים היום, אף אחד לא היה בצד השני, אף אחד לא מבין איך מפעל הנקניקים הזה עובד. והדבר הכי נורא במפעל הנקניקים הזה, בעיקר של אנשי הימין, זה הרגע שבו אתה מתחיל להתרפס. הרגע שהמכונה הזו של אבי וייס, הרגע שהמכונה הזו של רביב דרוקר, ושל נוני מוזר. אבל הם עושים את עבודתם העיתונאי, זה בן גביר שהולך לפרסם מאמר. אני לא אמרתי לך מה תפקידם, אני רק אומר לך על האנשים שמתרפסים. עכשיו צריך לבוא ולהסתכל בעיניים בצורה ברורה, תראה איך הם נכנסו, אתה יודע מה? איך הם נכנסו אפילו בעניין הסיפור הלהט"בי. אז אמרו, מה קרה? יש מישהו שאמר את זה, אתה הולך להיבהל? הרי ברור שזה פייק אחד גדול. ברור שהדמוקרטיה תהיה בתוך המסגרת הזו הכי גדולה. ותראה איך לועגים להם. ועכשיו הם בשביל איזה ליטוף, ומחר בבוקר הם יבואו ויספרו את הסיפור הזה. זה בעיניי הסיפור הלא אמיתי של מה שקורה כרגע. וכן, אני מסתכל על האנשים האלה ואני אומר, אני מבין אתכם. כל כך הרבה שנים להיות בצד הקר, ועכשיו פתאום מחממים אתכם. תזכרו דבר אחד. אתה יודע שהזבוב אוהב להתקרב לאור של המנורה. אתה יודע את זה, נכון? כן. כדי להתחמם, גם הפרפר. הם אוהבים כדי להתחמם, הם מתקרבים לאור של המנורה. אבי זיכרונו לברכה, יונתן ברדוגו, שאותו קילל אביגדור ליברמן אתמול בדברי הנאצה שלו, כן, שהוא לא יכול להגיע לקרסוליים שלו, לימד אותי שהפרפר, כשהוא עובר קו אחד מאוד קטן, מה עושה לו המנורה? שקודם חיממה אותו. אכן, שורפת. שורפת אותו. שורפת אותו. זה בדיוק. הליטוף הזה של הפרפר או של הזוב שמחפש את החום של המנורה, בסוף ישרוף אתכם. ברדוגו, אני רוצה לשאול אותך לגבי, עלה כאן בתוכנית הזאת הרעיון הבא לממשלת נתניהו, בקטנה, באמת, אני לא רוצה לגרור אותך לא לרזולות של שר המים. לא, אבל ברדוגו, אני לא יודע למה... הנפש הזה יכולה להיות ממשלה באיכסה, ויכולה להיות ממשלה... והיא הולכת לכיוון האיכסה, זה ברור. היא הולכת לכיוון האיכסה... זה ברור. בגלל שהם לא מבינים בכלל את מהות העניין. הם לא זוכרים את השנה. בוא נזכיר להם את הילד שקד ואת נפתלי בנט. זה מאותם חומרים. כן. מאותם חומרים, זה נוצר מאותם חומרים. זה בא מאותם חומרים של מגלומניה, של חוסר הבנה של הגודל שלהם. ואין לי ביקורת, ואני אומר לך, תהיה ממשלה... ותהיה ממשלה טובה, ותהיה ממשלת ימין, אבל ההבדל הוא בין ממשלת איכסה לבין ממשלה שבריל, בגיל וברינה יכלו להקים אותה. יש מצב, עזוב, ליברמן, בסדר? אמרנו, הוא כבר היה... לא, אני מדבר על גנץ. רגע, אני מדבר על גנץ. אין תיאוריה. אם גנץ ייכנס, הנה אני אומר לך, מבחינתי האישית, אם גנץ יבוא ובנימין נתניהו ייקח אותו, מבחינתנו, אנחנו נבקר את בנימין נתניהו, את אנשי הליכוד, שיעשו את המעשה הנורא הזה, אלא אם כן בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר יגרמו לכך שצריך ללכת לעוד... לא, אני מדבר על גנץ בממשלה אחרי שנתניהו יקים ממשלת ימין. אחרי שתקים ממשלת ימין, שיהיה קווי יסוד, שתהיה חלוקת תיקים, שאפשר יהיה לתת לבני גנץ את... תיק המים, תיק המים, תיק המים. תיק הסייבר, אולי הוא יתקן את מה שהוא חירב פה בסייבר ההתקפי, אולי ניתן לו את תיק המים, או איזה, אתה יודע, כי הם מכרו מים לירדנים תמורת שמש. כן. אתה יודע, אחרי שבצלאל סמוטריץ', איתמר בן גביר, ישראל כץ,
יואב גלנט. אגב, כשמדברים על גנץ, כותב לי כאן... השאלה אם אתה נותן לו את תיק המים החמים, או תיק המים הקרים, ברדוגו. גם וגם זה קצת גדול עליו. גם בשביל זה הוא צריך טלפרונטר כדי לבדוק, או אוזניה באוזן כדי לבדוק איזה צד. בני גנץ מסוכן לישראל, נקודה. בני גנץ הוא אדם שסיכן אותנו בעניין הזה. עכשיו, ההבדל בין ממשלת איכסה לבין ממשלה בגיל וברינה, נעוצה רק בידיים של סמוטריץ' ושל בן גביר. לא של בכירי הליכוד, ולא... תקשיב, אני מסתכל, אני אומר עוד פעם, אני מסתכל על הרוטה. וואו, ברדוגו, אתה יודע כמה וואטסאפים אני מקבל כאן? אם נתניהו מכניס את גנץ בכל קונסטלציה לממשלתו, אני מפסיק להצביע לו. בסדר, תפסיקו להצביע, אבל אני אומר עוד פעם, קודם שתקום, אבל עכשיו זה תלוי בידיים של בן גביר ושל סמוטריץ', ומה שקורה כרגע, כותרות העיתונים והדלפות, לא לימדו אותם דבר, הרצון לקבל ליטוף, וחמימות. כן. הרי הדירו אתכם מכל מקום, בזו לכם, עשו אתכם דמונים, המשיכו אתכם, ואתם פתאום לקבל את הליטוף כדי לייצר סוג של איזו אווירה. הרי תהיה ממשלת ימין, הנה אני אומר לך פה, גם אם סמוטריץ' יהיה שר ביטחון, אוקיי? גם לא, גם אם בצלאל, גם... אני יכול לבקש את דעתך? יהיה ראש הממשלה. אני יכול לבקש... ברדוגו, אני יכול לבקש את דעתך? אני יכול לבקש את דעתך לדבר הבא. תן לי, כן, לא, מה שאתה רוצה. שר ביטחון יואב גלנט, שר אוצר ישראל כץ, רגע, שר החוץ אמיר אוחנה, זה לא שטויות, שר המשפטים יריב לוין, שר לביטחון הפנים איתמר בן גביר, שר החינוך בצלאל סמוטריץ', מה דעתך? לא אמרתי את זה תפקידי, אבל אני... שמעתי עיתונאים אתמול שכבר מאיימים על חברי כנסת, מי אתם בכלל, ואנחנו נעשה ככה, הלו, חברי כנסת זה אנשים שעבדו קשה כדי להגיע לתפקידם, מי שיודע איזה מסלול זה לעבור פריימריז, מי שיודע איזה מסלול זה להיות בחיים הציבוריים, איזה הקרבות. אז בואו, בחיית רפקום, עיתונאים, תתקו במקומות שלכם, תנו לאנשים האלה לנהל את העסק, ואתם, אנשי הפוליטיקה, תבינו את גודל הנס שקרה פה בשבוע שעבר. ברדוגו. משפט אחד, רק כדי... לא, שניים גם, אני שומר, כן. בבקשה. אתה יודע, אתה מחלק תיקים, ואמרתי לך... אני לא מחלק, סתם רעיון. רגע, שלא ישתמע מהדברים שלי, הנה אני אומר לך דוגרי, אני בעד שסמוטריץ' לא שר ביטחון, יהיה שר אוצר, לא אכפת לי, בן גביר, הם לא מבינים, ההרכב של הממשלה כרגע הוא הרכב שצריך להוליך את ישראל, מי שרוצה להיכנס מתחת לאלונקה הזו, לא הכוונה מהשמאל, אני מדבר מהימין, ולקחת עוד משימות, יאללה תפדלו, זה 4 שנים ו-7 חודשים, ברדוגו, אני עדיין תחת הרושם של ההתרפסות הבוקר של איתמר בן גביר במה, תקשיב, זה ושל בצלאל סמוטריץ' בטלוויזיה. אני רוצה להגיד לך, אני תחת הרושם, אתה יודע, אנחנו ערוץ, אתה רוצה לבוא לדבר, ערוץ 14 היה מקום שנתן לך, גלי ישראל היה מקום שנתן לך, אתה רוצה לבוא לדבר שם, על הלכת עוד פעם לקבל שאבי וייס ישלח את דפנה ליאל שתעשה עליך סיבוב, שקושמרו יעשה עליך סיבוב, רביב דרוקר וספי עובדיה יעשו עליכם סיבוב. אתם לא מתביישים? אתם מדברים על מה שנקרא גאווה, על כבוד. איפה הכבוד שלך איתמר בן גביר? איפה הכבוד שלך בצלאל סמוטריץ'? לכו תהיו שרים, תעשו את העבודה שלכם. אנשים נלחמו אצלכם, בכל המקומות האלה, כדי שתקום פה ממשלת ימין. לא כדי שדפנה ליאל וקושמרו ורביב דרוקר ילגו לכם. וכן, גם בעיתון שאני כותב, ישראל היום, קראתי את המאמר של איתמר בן גביר. שמע לי איתמר, אף אחד מהם לא יסלח על מה שעשית למענו הבוקר הזה. לא רק שלא יסלחו, ישרפו אותך בדקה הראשונה. אבל אתה יודע מה אני מבין? למה אתה מתכוון, ברדוגו? ברגע הראשון שהם יוכלו לנגח אותו, תראה נחום ברנע, ברגע שהראשון שהם, אנשי השמאל שאליהם הוא מתחנף, ירצו, עכשיו אני בעד, אני רוצה שתבין, אני בעד הרגעה, אני בעד לייצר את המציאות שבה החברה בישראל תתנהל, אבל ההתרפסות היא זו שמייצרת את הכוח הנגדי, וזה... בא מחולשה, זה לא מעיד על כוח.
זה מעיד על חולשה. זה, אתה יודע, אפשר לנצח, אפשר להתווכח, הוויכוח הוא חלק חשוב מהעניין. יש דרך, ובדרך הזאת צריך, אתה יודע, אני מכבד את יאיר לפיד, אמר אני לא יהיה שותף במערכת. כן. אני מכבד, הוא יודע שהדרך שלו קשלה. אתה רוצה מדינה יהודית? עם מי? עם מי אתה רוצה מדינה יהודית? עם מי? אם אנחנו שותפים שלך, אתה רוצה מדינה יהודית. תקים אותה, יראו שזה טוב, יצטרפו, תהיו לו בסדר, ילכו ממכם. עוד פעם ללכת להתחנף? אז בוא, אתה רוצה בצלאל להיות שר אוצר, לך תהיה, מה שנתניהו ישחק איתכם את המשחק הפוליטי, תשחקו במגרש הזה. להרוס את זה, זה או ממשלת איכסה, אני אחזור על זה 200 פעם, ולעשות את זה מהר. ממשלה, הרגעה, רפורמות. ממשלה, הרגעה, רפורמות. יום טוב. ברדוגו, תודה רבה לך. כל טוב. יום טוב. ביי ביי. ביי. כן, הדברים הם מאוד מאוד מביכים. זה פשוט, זה טקסטים שאין מצב שאיש שמאל, בוא נאמר מהסביבה, נאמר אם בן גביר בימין הקיצוני, אין מצב שאופר כסיף יכתוב מאמר, יפרסם מאמר שכזה. אחי הימנים, הוא רואה בנו בכלל אחים אופר כסיף, או שנחום ברנע יפרסם איזשהו מאמר שבו הוא יצטער על כל הכינויים ועל כל ההסתה שלו נגד מחנה כל כך גדול. זה בלתי אפשרי. אז אני לא נסחף, נכון? בפתיח אמרתי, אילת שקד ובנט, וזה לא, בן גביר עדיין לא שם. אבל בן גביר, איתמר, אנחנו מכירים... היית כל כך דביק הבוקר, שזה מביך.